תפתח. This is all for peace. תקשיב. תאמין. This is your station. כל השלום. 107.2 FM. 107.2 FM. כל השלום. רדיו ללא גבולות. טיפול חדשני בתאי גזע בחולי טרשת נפוצה עשוי לשפר את איכות חייהם, לתקן את המיאלין, מערכת תאי העצב במערכת העצבים המרכזית הנפגעת עקב המחלה, ולשפר את המערכת המוטורית והחושית שנפגעו. בעשור האחרון החלו ניסויים גם בבני אדם, אשר ממצב של כמעט שיתוק השתפר מצבם ללא הכר. המרכז הרפואי הדסה בירושלים הוא החלוץ במחקר עולמי זה, שמצא כי תאי גזע בוגרים יעילים יותר מתאי גזע עובריים ביכולות שלהם, ובעיקר בעובדה כי אינם מתחלקים לעוד תאי גזע רבים ואינסופיים, התחלקות העלולה לגרום לגידולים ממאירים. עמנו פרופסור דימיטרי קלוסיס, ראש המחקר לטיפול בטרשת נפוצה במרכז הרפואי הדסה עין כרם. שלום לך. שלום, צהריים טובים. ועמנו גם דוקטור פזית ברקוביץ', רופאת שיניים, שלפני 13 שנה חלתה בטרשת נפוצה, נאלצה לעשות הסבה מקצועית, ולמרות הכל היא עוסקת במלאכת כפיים, באומנות. שלום פזית. שלום רב. פרופסור קלוסיס, ממש ככה בתיאור קצר, מהי טרשת נפוצה ומהו המיאלין, כדי שנוכל להבין את התיאור של המחקר שלכם. כן, טרשת נפוצה היא מחלה של הגיל הצעיר, בערך מתחילה לרוב בין 18 ל-40, בגיל 18 עד 40, והיא פוגעת במיאלין במנגנון דלקתי אוטואימוני. כלומר, כמו שבמחלות אוטואימוניות אחרות, מערכת החיסונית היא תוקפת חלבונים עצמיים. במקרה של טרשת נפוצה, תוקפת את חלבוני המיאלין. המיאלין היא המעטפת של כל העצבים במערכת העצבים המרכזית, והמעטפת הזו היא חשובה מאוד גם לבידוד המעבר הסיגנלים החשמליים, וגם להאצת מהירות ההולכה. וכלומר, המוח ואיכות השדרה עובדים הרבה יותר יעיל כשיש להם את מעטפת המיאלין. כשיש פגיעה במעטפת המיאלין, כל הפונקציות, כל התפקודים המוטוריים, התחושתיים, ראייה, סוגרים, לא מתפקד, כל התפקודים האלה, יש ליקויים בהם ולא עובדים טוב. לפעמים יכול להיות כתוצאה מכך, מהפגיעה במיאלין, שיתוק בידיים, ברגליים, הפרעה חשמלית, חוסר תחושה, הפרעה בסוגרים או בראייה, וחוסר שיווי משקל. כלומר, זה כמו מחשב שהוא עובד בצורה הרבה יותר איטית, מכיוון שהמיאלין, כמו שאמרנו, זה חומר מאוד חשוב למהירות העברת כל הסיגנלים החשמליים במוח. אז במחלה הזו אנחנו נותנים לרוב טיפולים שמדכים את התגובה החיסונית, מדכים את מערכת החיסונית בצורה כזו או אחרת, ואז מונים את הדלקת שהוא הגורם העיקרי לפגיעה במיאלין. אבל הטיפולים האלה הם יעילים בעיקר במניעת ההתקפים, במניעת ההתקדמות של המחלה, ולא כל כך בהחזרת תפקוד, בתיקון הנגעים שקיימים כבר מקודם. ופה זה המקום לרפואה חדשה או לטיפולים חדשניים של תיקון, רגנרציה, תיקון המיאלין והעצבים, ופה זה המקום לעכשיו ולעתיד של טיפולים עם תאים, ובמיוחד תאי גזע. מה בדק המחקר? מה רציתם למצוא במחקר? קודם כל המחקר, כמו כל מחקר, מתחיל ברמת הניסויים בחיות מעבדה. ואז יש מודל כזה של טרשת נפוצה בעכברים ובחולדות, ואנחנו מנסים עם תאי גזע לראות האם ניתן, וניסינו את זה לראות אם ניתן לתקן את הפגיעה במיאלין. וכן, גם אנחנו וגם הרבה מרכזים בעולם הוכיחו שזה אפשרי. כשאתה מזריק תאי גזע במודלים של טרשת נפוצה בחיות, אתה מצליח לא רק למנוע את המחלה, אלא גם לתקן
את הליקויים ולהגן על הנוירונים, על תאי הצו. וזה היה השלב הראשון. השלב הבא היה לנסות בחולים המחלה, וזה עשינו כבר מ-2007, התחלנו את הניסוי הראשון של השתלת תאי גזע ממח העצם. למעשה כשלוקחים להשתלה, במה מדובר בהשתלה? זה השתלה שלוקחים לתאי גזע של אותו בן אדם, או השתלה מאנשים אחרים, או מה מקור התאי גזע האלה שמשתילים? מילה אחת על תאי גזע. תאי גזע באופן כללי הם תאים שיכולים לייצר כל רקמה וכל תא בגוף. כלומר, יש להם יכולת מולטי-פוטנטית. והדוגמה הקלאסית היא בחיים העובריים, שמתא אחד או שני תאים או כמה תאים בודדים יכולים לייצר את כל הרקמות של הגוף. כלומר, אין להם ספציפיות, אין להם, יכולים לייצר כל תא וכל רקמה. אלה תאי גזע עובריים. אנחנו וגם הרבה מעבדות בעולם בעשור האחרון גילו שגם בחיים הבוגרים, לא רק בחיים העובריים, יש כאלה תאי גזע בהרבה רקמות בגוף, כולל במוח, בכמויות קטנות מאוד. אבל גם הכמות היא לא מספקת, וגם היכולת שלהם היא כנראה מוגבלת, ולכן לא מצליחים התאים האלה לתקן, ואנחנו החלטנו לתת באופן חיצוני. אז מכל הרקמות האלה שיש בגוף, שיש להם תאי גזע, מח עצם זה המקור המאוד עשיר, מאוד טוב ללקיחת תאים כאלה בוגרים, ולכן יכולים לקחת את החולה עצמו, וממנו לקחת את תאי גזע. אין צורך לתורן חיצוני במקרים האלה של תאי גזע בוגרים ממח העצם. וזה יותר נוח, ויחד עם זה, כמו שהזכרת בהתחלה, התאים האלה יש להם הרבה פחות, אם בכלל, סיכונים לחלוקה בלתי פוסקת ולתופעות לוואי של גידולים. סיכון של גם אולי להפוך להיות תאים סרטניים או משהו כזה. נכון. עכשיו, בעצם איך אולי במילה אחת ככה, איך בעצם אולי על המנגנון של איך הם הופכים להיות דווקא תאים שאתם רוצים, או אנחנו רוצים בכלל, להיות תאים לצורך זה לתאי מיילין ולא משהו אחר? מה שמיוחד בתאי גזע, במיוחד בתאי גזע הבוגרים, שמקבלים את האותות מהאזור שבו נמצאים. אם אתה מכניס את הגזע לכבד, אז הוא מקבל את הסימנים, את האותות של נזק, של נזק בכבד, אם יש כזה דבר, ואז הם הופכים לכיוון, הם מתחלקים והופכים לתאי כבד. אם אתה מכניס אותם למוח ויש פגיעה במיילין, הם מקבלים אותות מהנזק במיילין, ואז מכוונים לייצר מיילין. וככה בעצם הסביבה היא קובעת מה יהיה. זה אנחנו כמובן יכולים לעשות את זה גם בתרביות, ולכוון אותם לכיוון המוחי, או של תאי יוצרי מיילין, אבל הכי בטוח זה להשתיל אותם כמה שיותר קרוב, סמוך לאזור הפגיעה. פרופסור קרוסים, האם ההשפעה של הטיפול היא תמידית? האם זהו טיפול חד פעמי או שיש לחזור עליו? יש בלאי לתאי הגזע? כשאנחנו יכולים ללמוד מתאי גזע הקיימים, אלה שנמצאים בגוף, והיכולת שלהם המוגבלת והמספר הקטן כנראה, ולהסיק מזה שכנראה צריך אולי הזרקות חוזרות, גם בגלל העובדה כשאתה משתיל תאי גזע, הם לא יכולים לחיות עד אינסוף. הם לפעמים מתקלקלים, לפעמים מתים, לפעמים נהרסים. והערכה שלנו גם לפי הניסויים הקליניים, שלפעמים צריך להזריק פעמים חוזרות. מי המועמד לטיפול? למי זה מתאים ומתי אתה בעצם חושב שזה יהיה לציבור? לציבור חולי הטרשת שמחכים בכיליון עיניים לישועה? מאחר שעדיין הטיפול הוא ניסיוני,
ואלה שני השלבים הראשונים, מה שנקרא Phase 1 ו-2 של הניסוי קליני. אז נסיבות אתיות לוקחים קודם כל, וככה הכנסנו חולים שלא הגיבו לטיפולים הקיימים ושמחלתם התקדמה. אז לקחנו חולים בשלב הזה יותר קשים, יותר מתקדמים, ושלא הגיבו לטיפולים הקיימים. ואלה בהם אנחנו אפילו שהמחלה היא קשה אצלהם ומתקדמת, ראינו שלא רק ההתקדמות נמנעה, אבל גם היו סימנים של שיפור בכמה מהתפקודים. כמובן, ניסוי כזה קטן וראשוני, הוא לא מיועד להוכיח יעילות, אבל הרמזים שקיבלנו הם מאוד מעודדים. עכשיו, בשלב הבא כמובן, וזה מה שאנחנו עומדים להתחיל בחודשים הקרובים, זה להכניס חולים בשלבים קצת יותר התחלתיים או בינוניים, כך שהיכולת לריפוי ולתיקון ולשיפור הפונקציה בוודאי תהיה יותר גדולה. כשהמחשבה קדימה, אני ככה מדברת על האינטרס הפרטי שלי, האם יש מחשבה שאם משתילים את הגזע ויש התקדמות ורואים תגובה, האם המחשבה תהיה שאפשר לרדת מתרופות מדכאות את המערכת החיסונית? ייתכן, זה קצת רחוק להגיד דבר כזה, אבל לדעתי, גם אם אנחנו נצליח לתקן חלק מהנזקים עם הטיפולים תאי גזע, הרי עדיין התהליך הדלקתי והנטייה הדלקתית היא קיימת. נכון. ואז יהיה צורך לשלב איכשהו כדי גם למנוע את החזרה של הדלקת והנזק וגם לתקן. אז אני חושב שהשילוב הוא יהיה יותר חכם. פרופסור קרוס, אם אתם מחפשים חולים או שיש לכם חולים לניסוי הזה, לשלב הבא? הניסוי של השלב הבא אנחנו מתכוונים להכניס 36 חולים. זה בדיון עכשיו במשרד הבריאות לאישור סופי. ואני מניח שאחרי הקיץ נוכל להתחיל. יש לנו כמה מועמדים, אבל בוודאי נבדוק כל מקרה כדי לראות מי המתאימים, ויש מקום להכניס מועמדים כרגע. פרופסור קרוסים, אנחנו מאוד מודות לך ונשמח אם תרצה להישאר על הקו, לשמוע כמה מילים על הסיפור האישי המאוד מיוחד של פזית. כן, בשמחה. פזית ברקוביץ'. כן. לפני 13 שנה קיבלת בשורה שלא ציפית לה. נכון. מה קרה אז? זה באמת היה משהו מאוד מפתיע, מאוד אצלי, ככה כמו שפרופסור קרוסיס ציין, בגיל צעיר, אצלי זה היה בגיל 40 בדיוק, ככה קצת אחרי גיל 40. מתנה לקידומת. בדיוק. החלפתי בדיוק קידומת, והייתי בשיא של הקריירה, רופאת שיניים, ניהלתי מרפאת שיניים, הייתה לי מרפאת שיניים פרטית שלי גם, וביום בהיר אחד התחילו לי תופעות, שבתחילה זה לא ממש קשה, לא היה לחשוב על זה, כאילו דווקא לכיוון תאי רשת נפוצה, והתאשפזתי בבית חולים, זה התחיל עם איזה עצירת שתן, וגם סחבתי קצת רגל, ואני חשבתי שזה בגלל סתם איזה בעיה שקשור לאולי איזה משהו שקשור לדלקת בדרכי השתן, ואולי בעיות של גב, כי הרבה רופאי שיניים סובלים מבעיות גב, אלא שהעניין המשיך, רצתי לבית חולים, ושם אמרו שזה לא בעיה אורולוגית, אלא בעיה נוירולוגית. ומה קרה אז פזית? בבירור ממושך אמרו שזה טרשת נפוצה. והעניין המשיך וכאילו התקדם, והתחיל רעד ביד ימין, ומיד הייתי צריכה לעסוק במקצוע. ואיך את, בואי... תגידי לנו, איך בעצם הרגשת עם זה שאת צריכה לעשות מקצוע כל כך מצליח ולחפש דרך חדשה? כן, אני החלטתי ככה, זה באמת היה שוק מאוד גדול, והחלטתי שאני חייבת לעשות משהו, משהו משמעותי עם החיים שלי, ולעסוק משהו גם עם בני אדם, החלטתי לעסוק בטיפול באומנות. גם הייתה לי השראה מזה שבתל השומר, אני התחלתי טיפול בתל השומר,
ושם הייתה סדנה של טיפול באומנות, במסגרת הטיפול בטרשת נפוצה, והוקסמתי הן מהטיפול וממה שזה תרם לי, והלכתי ללמוד את זה. פזית, מה את עושה היום? היום יש לי סטודיו לאומנות, ואני עובדת בסטודיו שלי, אני גם משלבת כל מיני דברים אחרים של אומנות ואומנות, יש לי המון סיפוק מזה. מה המסר שלך לחולי טרשת נפוצה חדשים? לנסות להגשים את החלומות בדברים שעושים טוב, לא להתייאש כאילו מזה שזה משהו נופל והורס משהו, אפשר למצוא משהו אחר ולהיות יצרני ולנסות לעשות משהו אחר. אני לא חושבת שלגמרי אי אפשר לעשות שום דבר, גם אם משהו נקטע תמיד אפשר למצוא משהו אחר שאפשר לעשות. פרופסור דימיטרי קלוסין, פזית, אנחנו פשוט חייבים לסיים. אוקיי. פרופסור דימיטרי קלוסין ודוקטור פזית ברקוביץ', תודה רבה על כל המידע מאוד מעניין, בתקווה להמשך בעתיד, ופזית, בהצלחה. תודה רבה. תפתח. This is all for peace. תקשיב. תאמין. This is your station. כל השלום. 107.2 FM. 107.2 FM. כל השלום. רדיו ללא גבולות.